מלנכולי על הגג וקדמו צי הריח. הלאה, סרקדי, למה לבאס על הבוקר? מסכן הבן אדם, צריך להתחיל את היום. למה מסכן? פקקים, עבודה, סידורים, עניינים. לא, קדקד, אתה סתם. הסתכלת החוצה לאחרונה. חושך. למה? הנה, אנשים שמחים, אופטימיים. כי הם נראים קטנים ופסימיים. אני אומר לך, ארקדי, שרוב האנשים שמחים. עצובים. שמחים. עצובים. שמחים. עצובים. לא, אתה יודע מה? בוא נשאל אותם. מה הם אשמים? אחת ולתמיד שאנשים יגידו, מה אנחנו יותר? עצובים או שמחים? מלנכוליים או על הגג? השתתפו במשאל העם הגדול של מזרחי טפחות. מלנכוליים, חייגו לארקדי, כוכבית 5440. על הגג, חייגו לדביר, כוכבית 5441. מעניין מה העם יגיד. תביא חיבוק.